אוהב אצלה הכל. את הקוטג' ואת המיונז ואת המלפפון והעגבניה ואת הממרח שהיא מכינה מטחינה גולמית ומדבש ואת הקונפה, עוגה עשויה יטריות עם הרבה סוכר ובוטנים. אני אוהב את התריסים הסגורים תמיד מחשש לרוח פרצים, קורון דר, ואת כל החפצים המכוסים ניירות אלומיניום וניילון מטעמי היגיינה. כשאני הולך לשירותים, היא מחבה את הטרנזיסטור כדי לשמוע אם רחצתי ידיים. אני מניח למים לזרום עוד דקה או שתיים כדי שהיא תהיה מרוצה. רחצת ידיים? כן. היא מסתכלת על האצבעות שלי. היא יפה כל כך. היא מדברת איתי בצרפתית. בגיל 13 אני מתחיל ללמוד צרפתית בבית הספר. רק אז אני מעז לדבר בשפה הזאת שתמיד שמעתי בבית, אבל יש לי מבטא מרוקאי בגלל המורות בבית הספר. אני אוהב את השפה הזאת. אני קשור אליה. היא עשתה דרך ארוכה, מצרפת לקהיר, ומקהיר לתל אביב ועד אליי. מאז אני מדבר עם יולנדה בצרפתית. הצרפתית שלי נכונה מבחינה דקדוקית, אבל איומה מכל בחינה אחרת. אני מתעקש לדבר איתה בצרפתית, ויולנדה משלימה עם המבטא המרוקאי שלי. כמה שנים לאחר מכן אני עוקר לפריז ומאמץ שם מבטא פריזאי, ומאז יולנדה מסתכלת עליי ולא מבינה שום דבר. היא הייתה יכולה להבין, אבל היא לא רוצה. הסבתא היא הגיבורה של הרומן יולנדה, אבל היא הרבה מעבר לזה. הסבתא מסמלת בשבילי, בשביל המספר שלי, בשביל הגיבורים שלי בכלל, קודם כל משהו משפחתי מאוד, משהו שאפשר להתרפק עליו, שהוא קרוב מאוד, אבל הוא גם קצת רחוק. והוא רחוק בדיוק בנקודה המתאימה, הנכונה, ואני מתכוון בדברים שלי לא רק לעניינים אישיים של בית ושל חדר שינה ושל מיטה וכל הדברים שאני כותב עליהם באופן מאוד אינטימי, אלא גם מבחינה עקרונית. ואני מכוון בדברים האלה לדור שהגיע לכאן, לארץ ישראל, לפלסטינה או לישראל אחרי קום המדינה, בתור נציג של הדור השלישי לאותם אנשים. בדרך אני שוכח במכוון או לא במכוון את דור ההורים, שלפעמים הם מכונים בספרות הדור האילם, משום שהוא דור שפחות מעניין אותי, במובן זה שאני מרגיש פחות הזדהות איתו, פחות עניין. אני מדבר כרגע על אלה שנולדו כאן, הצברים, שמכירים רק את ההוויה הזאת. ומה שהיה תמיד חסר לי ותמיד עניין אותי, ומה שתמיד רציתי ליצור בשביל עצמי, זאת אותה זהות אחרת. ואת הזהות הזאת אני מוצא אצל הסבתא. למשל, בדמות של יולנדה ובדמויות של שאר הסבים והסבתות בספרים שלי, במובן רחב יותר אני מוצא אותה באותו דור שמייצג בעיניי דבר שחסר לי ושהיה חסר לי, הוויה, שהיא לא רק כאן ועכשיו. צריך לזכור שאני כותב על גיבורים שמצד אחד התרפקו על תרבות אירופאית ועל צרפתית למשל ותרבות צרפת, אבל לא הגיעו. יולנדה, כמו סבתא שלי, לא הגיעה אף פעם לארץ המובטחת שלה. היא הייתה, באמת צרפת הייתה בשבילה כמו ארץ מובטחת. ארץ מובטחת היא בהגדרה ארץ שלא מגיעים אליה, שאפילו רצוי לא להגיע אליה. ואפשר להתרפק עליה. הצרפתית בשבילי מגלמת את כל הדברים האלה, חוץ מדברים נוספים, כלומר, כמיהה גדולה מאוד שלי לשפה הזאת ולתרבות הזאת, גם במובן אישי, משום שתמיד הייתי מוקף בשפה הצרפתית, וגם משום שגרתי שנים בפריז, ואני אוהב מאוד את השפה הזאת גם בלי צורך להסביר אותה. בספרים שלי אני כותב על אהבה מכל מיני סוגים. ביולנדה, בין השאר זאת, האהבה של נכד לסבתא, ואהבה של סבתא לנכד שלה. וגיליתי, כשכתבתי על האהבה הזאת, הרבה פעמים אנחנו חושבים למשל על המקום שהסבים והסבתות שלנו ממלאים בחיינו, אבל פתאום נתתי את הדעת על המקום שהנכד הזה תופס בחייה של האישה הזאת, שהיא לא רק סבתא, היא גם אישה, שיש והיו לה חיי תשוקה ואהבה לא תמיד סטנדרטיים, והוא מרגיש הזדהות גדולה מאוד. לא מזמן פגשתי קוראים צרפתים שקראו את הספר,
בשטרסבורג, בצרפת, ומישהי בקהל הצביע ואמרה, אתם מדברים פה כל הזמן על פוליטיקה ומזרחים ואשכנזים, אבל אני רוצה לדבר על המיטה של יולנדה ועל על השעות הארוכות שבהן ישבה עליה ולידה הנכד שלה, מומו, שאומר שיש לה השדיים היפים בעולם, ואותה אישה אמרה ככה באולם מלא אנשים, אמרה, c'était presque incestueux. זאת אומרת, זה היה כמעט גילוי עריות. אז גם אהבה כזאת של סבתא ונכד על כל המאפיינים שלה. וגם באמת אהבה בין גברים, גברים ונשים. בצורף אני כותב על משולש אהבים, על, על, על זוג בשם גרפאל ואדלה מדמשק, שבמשך שנים מנהלים רומן עם אישה בשם לילה מיפו. כלומר, לא מין מנאז' אטרואה, כמו שאנחנו חושבים, אלא ממש מערכת יחסים לכל דבר בעניין, עם המאפיינים של מערכת יחסים מהסוג הזה, שאינה, מערכת יחסים שאינה תמיד פשוטה, אבל יש בה משהו מסעיר, וזה קשור גם לעניין הגבולות, וגם פריצת הגבולות. כלומר, הרצון שלי לכתוב על מרחב פתוח, שהרבה דברים אפשריים בו, גם אפשר לעבור בו מארץ לארץ, מתרבות לתרבות, משפה לשפה. את יכולה לנסוע מקהיר ליפו, לדמשק, לעשות קניות, לרקום יחסי חברות או לעשות ביזנס, וגם אפשר להתאהב. בגיל 22 נסעתי לפריז בפעם הראשונה, גרתי בבניין במראה, ליד הפלאס דה ווז', הבית של ויקטור הוגו, בניין בן 400 שנה, ככה זה היה שינוי מרענן להגיע מהבניין התל אביבי הצעיר לבניין עתיק מאוד, שבו ישבתי בעליית הגג וכתבתי רומן במשך כמה חודשים, שנקרא האי אני, גם במובן אי של איילנד, וגם במובן של לא אני. ברומן הזה יש שש דמויות שקשורות בקשרי משפחה וחברות, ובין השאר העזתי לכתוב בפעם הראשונה על אהבת גברים. הייתי גם במצוקה של שמות. כל צרפתי שפגשתי זכה לעונג המפוקפק להפך לדמות. הסוכנות ששכרתי מהן את הדירה וכן הלאה וכן הלאה. פגשתי בחור חמוד ש... לא ראיתי אחר כך מעולם שוב, קראו לו ז'ון מישל. אז מרוב מצוקה של שמות, חתכתי את השם שלו באמצע, והיו לי שתי דמויות, ז'ון ומישל, שכמובן ניהלו רומן ביניהם, וזאת הייתה הפעם הראשונה שהעזתי לכתוב על הנושא הזה. באמת הייתי צריך להתרחק, לעשות לעצמי גלות, ואז לכתוב על בין השאר נושאים כאלה. במובן הזה של כתיבה... על אהבת גברים ועל מערכת יחסים בין גברים ואהבה הומוסקסואלית. אני לא יודע אם אני מרגיש שזאת שליחות. אני כן חושב לפעמים על הנער שהייתי, וחושב שאם הייתי קורא דברים כאלה בגיל 16-17, הייתי פחות אומלל. וזה היה מלמד אותי דבר או שניים. אולי היה מאפשר לי גם להעז יותר בחיים הפרטיים שלי והאישיים שלי. אז זאת לא המטרה, כי אני לא חושב שאנחנו כותבים עם איזו מטרה. אם אני רוצה לומר משהו, אני כותב מאמר. אני חושב שזה גם הרבה יותר אפקטיבי. אבל אלה החיים שאני מכיר, אלה החיים שאני אוהב לקרוא עליהם, לחיות אותם וגם לכתוב עליהם.